הבסיס ABCD של פירמידה ישרה ומרובעת הוא מלבן. נתון AD 12 סנטימטר, AB 16, אורך SB, המקצוע הצידי של הפירמידה 18 סנטימטר, מצא את אורך אלכסון הבסיס. קודם כל אנחנו מעבירים מהתלת ממד לדו ממד. זה דבר שעשוי לסייע. אז אנחנו צריכים למצוא את הבסיס. אמורים לנו שהבסיס הוא בעצם מלבן. בואו נסרטט את המלבן ונראה כמה זה פשוט. יש לנו פה את A, B, C, D. יש לנו את האלכסון, DB. אנחנו יודעים ש-AD 12 וזה 16, אז כמובן אנחנו נשתמש פה בפיתגורס ונמצא את האלכסון. גם משפט פיתגורס מופיע בדף נוסחאות בטריגונומטריה. 12 בריבוע ועוד 16 בריבוע שווה DB בריבוע. DB בריבוע שווה 400, נוציא שורש לשתי אגפים, נקבל ש-DB שווה 20 סנטימטר. זה סעיף א'. מצא את הזווית שבין המקצוע הצידי ובין בסיס הפירמידה. אנחנו עוד פעם נעביר את במקרה הזה המשולש הרלוונטי מהתלת ממד לדו ממד למשולש רגיל, ואז גם אתם תראו כמה זה פשוט. אז בעצם אנחנו מדברים בין המקצוע הצידי זה SB לבין הבסיס, הבסיס הפירמידה מבחינתנו, נגיד שאם זה יהיה פה O, BO. בואו נעביר את המשולש הזה SOB למישור. פה יש לנו את B, הזווית הישרה היא ב-O, ויש לנו את S. אני יודע ש-18 זה נתון, SB. עכשיו OB, אם אני יודע שהאלכסון הוא 20, OB.